אני רוצה להתחיל במשהו קטן שכן שייך לנושא שאני הולך לדבר עליו. יש את הרב הלל משקלוב שכותב בספר כל התור. הוא כותב שיש 3 ראשי קליפות. 3 סוגים של קליפות. שזה ישמעאל, אדום, עמלק. 3 קליפות הטמעות, מה שנקרא. יש את קליפת ערב רב. הוא אומר שלמעשה קליפת הערב רב היא הקליפה שהיא האויב הגדול של עם ישראל באחרית הימים. אנחנו לא יודעים מי זה ערב רב, אנחנו לא באים עכשיו כרגע לזהות מישהו מסוים או להגדיר חס וחלילה, אבל הוא אומר אומר הגאון מווילנה שזה עיקר העבודה של משה רבנו באחרית הימים, מסיבה אחת כי הוא הכניס את הערב רב, והתפקיד שלו זה להוציא את הערב רב, ואחד מהתנאים לגאולה זה להפריש את הערב רב מעם ישראל. בלי זה, גם הזוהר מדבר על זה, שצריך להפריד את הערב רב מעם ישראל. אומר הגאון מווילנה, או הרב הלל משקלוב, תלמידו של הגאון מווילנה, הוא כותב שבאחרית הימים עיקר המלחמה היא בערב רב. ושרו של הערב רב למעשה הוא זה שמחבר ומזווג את ישמעאל ואת אדום, את השור ואת החמור. ועיקר המלחמה היא בו, וכולם צריכים להילחם את המלחמה הזאת. וכל מי שלא נלחם את המלחמה הזאת, טוב לו שלא יצא לאוויר העולם ונהפכה שלייתו על פניו. דברים חמורים אני חושב. אנחנו נמצאים בדור מבולבל, דור של אחרית הימים. אנחנו מתקרבים אל הגאולה לפני נחיתה, לפני ביאת משיח צדקנו, לפני הגאולה. ויש להרבה אנשים שאלות. ועל פורים, אני רוצה להתחיל, אתם יודעים, יש גמרא במסכת מגילה שאומרת, עם אחד ישנו בעולמו של הקדוש ברוך הוא וגרממיה של אדום שמו, שהם יוצאים מחריבים את העולם. ואומר הגאון מווילנה, אל תקראי גרממיה, אל גרמניה של אשכנז שלנו, וגם רבי יעקב עמדין כותב את אותם דברים, גרממיה, אל תקראי גרמניה, אל גרמניה. אז כולם מייחסים את זה לשואת אירופה. אני חושב שאפשר לייחס את זה לשואת אירופה, אבל זה עדיין לא מושלם, כי עם אחד ישנו בעולמו של הקדוש ברוך הוא וגרממיה של אדום שמו, שהם יוצאים מחריבים את העולם. הם לא החריבו את העולם. הם מחריבים את העולם. בשנת 1955, במבצע שנקרא פפר קליפ, העלה הנשיא טרומן לארצות הברית נאצים. הוא צריך את הידע הרקטי ואת הידע הטכנולוגי שלהם, והוא שינה את השמות שלהם, שמות של, במקום להסגיר אותם לוויזנטה, להסגיר לציידי הנאצים, הוא פשוט שינה להם את השמות, את הזהות, והעלה אותם לארצות הברית, והם הקימו את ה-CIA ואת נאסא, והיום הם נמצאים ממלאים את ארצות הברית. למעשה האידיאולוגיה של סדר עולמי הייתה קיימת. סדר עולמי, היטלר דיבר, יימח שמו שם זכרו, דיבר על זה כל הזמן בהצהרות, סדר עולמי. אבל סדר עולמי חדש זה דבר שנוצר אחרי מלחמת העולם השנייה. האידיאולוגיה של גזע הארי השתנתה, כן? כביכול, זה לא בדיוק הולך לפי הגזעים, תורת הגזע, אלא לפי תורת ההישרדות. החזק שורד, החלש נכחד, מלחמת המינים בטבע, לפי תורת הכפירה של דרווין והאמונות שלהם. אז מי הם החזקים שצריך להשאיר אותם, טובי האנושות שצריך להשאיר אותם? לשיטתם זה אותם טייקונים, עשירים, מצליחנים, ואותם מדענים, צריכים את הידע שלהם, את טובי האנושות, ולדלל את המולטטות, את ההמונים. האידיאולוגיה של דילול האוכלוסייה לא השתנתה, לא פסה מן העולם, בוא נאמר כך, אלא פשוט פשטה צורה ולבשה צורה חדשה. והיום, אחרי מלחמת העולם השנייה, היא הפכה להיות סדר עולמי חדש. אני לא רוצה להיכנס כרגע ממש לכל לעומק הדברים, אבל אני אומר רק במילים פשוטות,
התוכנית, למעשה מדינת ישראל חתומה משנת 1992. בברזיל 194 מדינות חתמו על אג'נדה של דילול האוכלוסייה. הם קוראים לזה פתרון בר קיימא, הם קוראים לזה בשמות יפים, הם עוטפים את זה יפה. משנת 2021 עד 2030, המטרה שלהם ליצור דילול קרוב ל-90% מאוכלוסיית העולם. תשאלו אם אני קונספירטור, אין בעיה, תקראו לי מה שאתם רוצים, אבל אני אגיד לכם כך, תשמעו טוב. קונספירציה זה קשירת קשר. תיאוריית קונספירציה זה תיאוריה לקשירת קשר. אנחנו חושפים לא את התיאוריות, אנחנו חושפים את הקונספירטורים שקשרו קשר נגד האנושות. אז אנחנו לא קונספירטורים, אנחנו חושפי הקונספירטורים, באמת. ייתנו לנו דיסלגיטימציה, ויאמרו לנו שאנחנו לא בסדר, כדי שאתם לא תשמעו אותנו. אז אני יכול לומר לכם שבשני לתשיעי, בשנת 2021, אולי נתבלבל בתשיעי לשני, כן, הייתה כתבה שהתפרסמה, הולכים להשקיע 12 מיליון שקל נגד מפיצי הפייק ניוז במדינת ישראל, ומי הם השלושה הראשיים? עבדכם, והרב אשרוב ודוקטור אריה אבני. פרסמה כתבה בעיתון השער של ידיעות אחרונות. אבל היא לא התפרסמה באותה תאריך, התפרסמה 3 ימים אחרי זה. קודם כל, נלחמים בפייק ניוז, כן, מפיצי הפייק ניוז נגד החיסונים. 3 ימים אחרי זה הפיצו נגד שלושתנו, ובעצם משקיעים 12 מיליון שקל כדי שאנשים לא ישמעו אותנו, במילים פשוטות. לתת לנו דיסלגיטימציה ולהוריד אותנו מהמסכים. אז אל תתפלאו אם אתם שומעים דברים רעים, כן? אני לא, מי שרוצה לראות, אני יכול להראות לכם עוד מעט במהלך ההרצאה, גם את הפסק את חתימת רב חיים קניבסקי, ואת חתימת בית הדין של הרב קרליץ, שכתב שכל מה שהתפרסם נגדי באינטרנט, הכל שקר. אז כולל רב חיים קניבסקי, זה צדיק לברכה. אז אני לא מתרגש, כל אחד ייקח לעולם הבא את הפקלאות שלו, ויגיע לבית דין של מעלה, ושם נסתדר. אני רוצה להתחיל. הכוונה של באיזה המטלה הם באים, למה שאנשים ירצו לדלל את האוכלוסייה? זאת השאלה הראשונה ששואלים. למה? אגב, זה קשור לפורים. כי בפורים הייתה השמדה פיזית. ההשמדה הרוחנית, הניסיון להשמיד את הדת היהודית עם גזרות, זה בחנוכה, אבל השמדה הפיזית זה השמדה של עמלק. זה מלחמה להשם בעמלק, מדור דור. וזה הנושא שלנו, כי בסופו של דבר, כשאני מדבר על סדר עולמי חדש, אני לא מדבר על משהו שהוא לא קשור ליהדות, אני מדבר על מלחמה שיש לנו עם עמלק מדורי דורות, והם יודעים את זה. הם יודעים את זה ואנחנו יודעים את זה. אבל זה כלפי היהודים או כל העולם? קודם כל, זה כלפי היהודים והיהדות. מסיבה אחת, כי כשהם רוצים ליצור ממשלה עולמית אחת, ודת עולמית אחת, אז יש להם בעיה עם הדת היהודית, שהיא הם הדתות המונותאיסטיות שהנחילה, למעשה מבחינתם, ההסתכלות שלהם, לא שהנצרות והאסלאם כביכול, מבחינתם זה שני הזרועות שיצאו מתוך הדת המונותאיסטית של התנ"ך. צריך למחוק את דת התנ"ך. וזה בעיקר את היהודים, ביהדות. ולכן אנחנו בעצם עומדים במרכז הכוונות של הסדר העולמי החדש. יש להם כוונה ליצור דת עולמית אחת, אבל הדת העולמית הזאת, אם תרצו אני אראה לכם, בדת הזאת גם תזדעזעו, אבל אנחנו יודעים בדיוק מהי הדת הזאת שהם רוצים להנחיל, היא הדת הפך אלוקי ישראל לחלוטין. תחשבו על ההפך הגמור, תקבלו את התשובה. ודת עולמית אחת, ממשלה עולמית אחת וכו', כן?
אגב, הם חושבים שזה יחזיק להם ברעיון, הם חושבים שזה יחזיק להם אלפי שנים, כי הם רואים שכל הדתות לא מצליחות, הם חושבים שזה יצליח? הם משוכנעים שהם יצליחו. הם התחילו כבר עם התוכנית הזאת מ-1700. לא בעתיד, הם חושבים שזה ישרוד הדבר הזה גם? הם מאמינים בזה, כן, שזה ישרוד לגמרי. והם מאמינים שכבר עכשיו אנחנו בידיים שלהם, ושכבר עכשיו אנחנו לא יכולים לעשות שום דבר. זה מה שהם מאמינים. הם כבר נמצאים, מבחינתם, אנשים פשוט כבשים שלא מבינים מה קורה איתם בכלל. לא הבינו לאן העגלה זורמת. אז אני יכול לומר לכם שאני כתבתי ספר שנקרא יש אלוקים, לפני 8.5 שנים. ב-300 דפים האחרונים הקדשתי לסדר עולמי חדש, פרק 13. אחרי פרק 12, שזה 100 דפים הוכחות למעמד הר סיני. ועוד דברים אחרים שקשורים לדת ומדע, להראות שאין אפשרות להעמיד שום תיאוריה בלי אלוקים והכל הבל, אבל לא משנה. הספר יש אלוקים נמצא שם גם כן 850 דף, אבל הפרק האחרון, פרק 13, דיברתי על התוכנית שלהם, תוכנית הדילול שלהם, מה הם מתכננים לאנושות, ואני רוצה להסביר בקצרה למה, מה הם מספרים לאנושות. האדם הוא אויב הטבע, הוא אוכל את אוצרות הטבע וגורם לנזק בלתי הפיך. יש תנאי קיום שהם נס בפלנטת ארץ, אבל התנאים האלה הם הולכים לקראת, כאילו, הגידול באוכלוסייה הולך לקראת קרע באוזון, פולושן, זיהום תעשייתי, דלק הולך ואוזל, אוצרות טבע שהולכים והנזק סביבתי שהוא בלתי הפיך, שבאיזשהו שלב תנאי הקיום בפלנטת ארץ לשיטתם לא יימשך אם לא נפעל. אז הם רוצים כביכול בשם הצלת הטבע לדלל את אוכלוסיית העולם. הם רואים בזה פתרון. עכשיו, השאלה היא, כשמדברים על דילול, יש כל מיני דרכים לדילול. יש אפשרות פשוט לשלוט בילודה או למעט את הילודה, אבל הם הרחיקו ממש לכת, ונדבר על זה. למעשה, כשהתחילו לחסן, אז הבנתי שהם יצאו לפעולה. אבל הם יצאו לפעולה כבר לפני כן. אנחנו נראה מומחים בעולם, מי שישאר כאן לשמוע עד הסוף, יצא מפה אדם אחר, כי מה שאתם תראו פה לא יראו לכם בשום מקום אחר, כנראה. זה כולל גנרלים בצבא הרוסי, בכירים ברשתות הריגול שלהם, מה יש להם להגיד על התוכניות האלה, מה אומרים מומחים בעולם שמבינים בנושא חיסונים, מה יש להם להגיד על החיסונים עצמם, אחרי שחקרו את החיסונים. ובעצם מה שאני בא להראות לכם זה בסופו של דבר, להראות לכם שיש פה כוונת זדון, ושאנחנו לא נמצאים איפה שאנחנו חושבים. אני רואה את עצמנו, את התקופה שבה אנחנו נמצאים היום, שמנסים ליצור שואה, נוסח שנת 2023, בצורה מודרנית, להערים על האוכלוסייה, ולשלוט על התודעה, ולהכניס אותה למטריקס, להשתלט על התודעה עם מדיה ממומנת, עם תקשורת ממומנת, ולהטעות אותה בצורה כזאת שהיא לא תבין איך היא מולחת שולל לקיצה, לדילולה, אוקיי? בואו למשל נדבר על עצמנו. מדינת ישראל היום מרשתת את כל הערים והופכת אותם לערים חכמות. והערים החכמות למעשה דורשות טכנולוגיה של G5. טכנולוגיה G5 למעשה היא טכנולוגיה מסוכנת. אני יכול לומר לכם שאני גרתי בתל ציון. לפני מחקרים ומומחים בעולם שידברו על זה, פשוט גרתי בשכונה חרדית בתל ציון, וראיתי שמרשתים את הכובעים האלה, ככה מי שראה על המנורות רחוב, ואחר כך ראיתי גם כן את המתקן הזה מעל איזשהו גבעה, והלכתי ושאלתי את הפועלים שם מה אתם עושים, מתקינים תשתיות של G5. אני נכנסתי למחסן, וביקשתי מאחד מהפועלים שייתן לי קופסה כזאת, בתוך קרטון, בתוך הניילונים, חדשה,
הוא פתח את החומרה, פירקנו אותה וצילמתי הכל מבפנים ושלחתי למרק סטיל, מומחה עולמי בנושא G5. הוא 30 שנה עובד נשק G5 בצבא ארצות הברית, נמצא בלונדון, שלחנו לו את החומרה ושאלנו מה אתה רואה? אנחנו בסך הכל יושבים לומדים גמרות, יושבים לומדים טור בית יוסף, לומדים שולחן ערוך, לא מבינים כל כך, והוא שלח לי מכתב וכותב לי במכתב, מדובר בדבר שניתן להפוך אותו לנשק בקלי קלות. מה קורה אצלכם בישראל? אני הזדעזעתי לשמוע את זה. התברר לי שגם עוד כמה אנשים עשו את זה, את הבדיקות שלהם, והבנו שמשהו לא בסדר קורה פה. היינו 70,000 איש בפייסבוק, ששלחנו מכתבים לשר התקשורת ומכתבים מחאה נגד הרישות של G5 ברחבי ישראל. אני יכול לומר לכם שבאיזשהו שלב פשוט הפילו את האתר של הפייסבוק, 70,000 איש, כי לא נחשבים לכלום. את המכתבים פשוט קיפלו אותם וזרקו לפח. ואני יכול לומר לכם, במקרה יש לי חבר שהוא אחד מהיועצים שם, אז הוא אמר לי בדיוק איך התייחסו לכל המכתבים האלה, פשוט קיפלו את זה כבדרך אגב, בצורה הכי אגבית שרק יכולה להיות, זרקו לפח ולא התייחסו לכל החתימות של 70,000 איש. מה שמתברר זה ש43 מדינות הביאו כ-230 מומחים בנושא G5 למליאת האום כדי להסביר למה זו טכנולוגיה שאסור להשתמש בה לאוכלוסייה הציבורית, אוכלוסיית העולם. ולמרות כל ההרצאות, כולל מומחים ישראלים, בסופו של דבר, אותם 43 מדינות שהתנגדו נאלצו לקבל את התכתיבים של כלל האומות, של ההחלטה הבינלאומית, של לרשת את מדינותיהם, גם נגד רצונותיהם. נגד רצונם. זאת אומרת, זה מעבר לבנימין נתניהו, מעבר להחלטה של מדינה כלשהי. לכן לא יועז הנדל יכול לעזור, ולא ליצמן שהיה אז שר הבינוי והשיכון, ולא אף אחד יכול היה לעזור. זה הרבה מעבר. זו החלטה בינלאומית. אג'נדות בינלאומיות. בואו נראה